בתחנה ביבר שבע עמד קטר ומספרו 74 14. קטר קיטור תשוש, קטר קיטור ישן, עמד בתחנה והעלה אשן. הגיע את לזוז המבקר שרק וגם נתן את הסימן בדגל ירק רק. ליבו של הקטר התחיל הזי לפעום, והוא מוכן לצאת לעבר הצפון. וצ'יב צ'יב ג'ב והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפק. ואז הפסים זה לזה אמרו, 74 14 זהו. בדרך לצפון הם התקדמו לבד, עברו בתחנות, אך הקטר שם לא עמד. עברו בתוך שדות, עברו על פני קשרים, ושנוסעים מהר המרחקים קצרים. קטר כזה ישן שבור ומלוכלך, איך 4 קרונות עם הנוסעים הוא עוד משך. עבר הוא כמו סוס, כל בורק הוא עם מצולבבו כמעט, הוא כבר חשב להתפוצץ. אך צ'יב צ'יב צ'אב והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפג. ואז הפסים זה לזה אמרו, 74 14 זהו.